Sind noch Frauen, wir haben noch Hilfe. Eine habe ich schon. Ich war kurz für Fehler Level. Schöne Level aber. Ach, in der Woche, ja, so eine Woche. Also, wenn eine in einer Woche haben. Gut, der Fortschritt auf ihn. Ja, so war er einfach an. Fazer ele mais suave embaixo, ok. Ai. Ah, ok. Era trick. Бо нема да го спецува, уха. А где раз на руке? Где у тебя? Он за мной Энди, Энди, я бы как-то. אין לי כל כך כדורים ליער אחי, בגלל זה אני לא... לא, בוא ניתן לך. בוא נראה אם ניתן לך. קח כדורים. אה, תודה אחי. אני נעשי נח. יש שם שתי תיאורות, אתה רואה בבית הזה? כן. יש פה מישהו. חללית בהזדמנות. תשמע, אנחנו... יש לנו לא מעט על הזמן. אני רוצה לזה לא כזאת. אפשר להגיע עם חללית אם אתה רוצה, אני לא עוד לחורה. החללית הזאת ישר קולטים אותנו. כן, זה הבעיה. אז יאללה, בואו נתחיל להתקדם אחי. נתקדם ברגל או משהו. וואי וואי, יאללה יאללה אחי. בואו נתקדם. אני לוקח את זה. יש פה רכב. יש לנו כחול. גם רכב הוא לא. לא, באמת אפשר להגיע נראה לי גם בלי רכב. פלייס קוין, לא יודע, איך שתותי שם. אוקיי. הכי הכי אנשים פה, אנשים עם סנאפר. לא איפה. אתה רוצה לעלות? לא. הכי אנשים שם. איפה צמים? נראה לי. I'm sniper.
יש להם סנייפר אחי. יש שם רכב. בוא בוא לאיזה שיח, בוא לאיזה שיח. הנה, אני רואה אותם. איפה אחי? שם בוא נכון. בוא לאיזה שיח אחי. איזה לנו פה שיח. הנה, רגע, אני אתן לו סנייפר מהרכב. לא, למה זה איפה? תסמן לי? מה, פגעת? לא. אני רואה עם חבר שלו גם. חכה, תן להם, אחי, תצא אותו, אחי, תצא אותו, עבור אותך. קולטים אותם יפים. דופק סנייפר מהאוטו. טוב, לא. אחי, יש לך פה, אתה בן אדם הזה פה. אני לא, אני לא חושב לי. 89. 89, אבל. הייתי. רגע, אבל. היי. באת עליהם? כן. אחד הרגתי? הוא בא אליך מאחורה. אחי, אז בוא תעזור להם שם. אני מנסה לסנייפר ככה, אתה מצור. עזור, עזור, תבוא לפה אחי, תבוא לפה. הוא בטח הולך להציל אותו. אני אנסה להציל אותו, נראה אותו. נכנס מת אחי. איזה יופי זה היה. מלמעלה עם הרייגן אחי. אתה רק אותו? לא, אני הרגתי אחד. מה יש פה? איזה שלל. יש פה ביג. ניקח את זה. אתה רוצה לשמור את הביג? שנייה, שנייה, בואו. אה, אתה צריך איזה? זה חזק, הוא ניסה להחיות את החבר שלו, ואז נתתי לו מלמעלה רייגן. היה טוב. לא, לא, זה אני הרגתי אותו, בסוף. אתה הרגת? יש לי, אתה רואה, יש לי קיל אחד, אתה הרגת אותו לשניים. יאללה, תפאדל, אחי. אני יריתי עליו זה. טוב, יש פה כאלה. טוב, בוא נעלה למעלה, אחי, נראה לי. בוא נעלה למעלה. יש לך אמת כאילו משהו? כן. יש לך הרבה? כן. חסר לי קצת, לא חסר לי. שלוש, כן. אני שתיים מוכן. בוא נעשה אחי. הייפיי טוב זה היה. איך תדע, אולי בסוף השמונה האלה זה משהו אחר. כן, אה? בניתי עליך, שנייה, שנייה, אני פותח, אני פותח, שנייה. אנחנו לא בזמן. אני יודע, אחי, אבל יש לנו שנייה הזמן. אני רוצה למצוא איזה שיח, הנה יש לנו שיח, בואו נעבור על השיח הזה. משיח לשיח. יש לנו גם פה בדרך, סליח. תשמע, נשארו הרבה אנשים יחסית ל... מומחים אחי, מקבלים מומחים. טוב, בוא נגלה איפה הנבלות. הנה, הנה אחד. שם רחוק. איפה אחי? נגלו את עצמם את האמת, אין, אנחנו נמצאים במקום ממש טוב לדעתי. לראות את זה ממש למעלה נראה לי כזה כזה. הנה. אוי, הנה. רק תדע, אם אתה יורה עם הרייגן, יש לך רייגן או שאין לך? לא, יש לך. תדע לך, אם אתה יורה עם רייגן מתוך שיח, אז זה לא עובר. כאילו, אתה צריך... או, אין לך מה אחד הכי קצר. אני
20 מטר רחוק. רחוק אבל מתוק, אם אתה פוגע בו מכזה מרחק. לקפץ הזה עם זה. כן, נותן לו, אולי הוא יעצור פתאום. כן, מקפץ. כי הוא לבד, לדעתי הוא לבד, אחי. בוא נפחיד אותו. אתה רואה שזה AI? איי, איי, ברח. ברח מה זה אחרי זה, יאללה. האמת ששם יש שיח יותר לדעת, תראה. מישהו עשה ריפט, מישהו למעלה. מישהו... הנה, מישהו למעלה. אנחנו באזון, אחי. אפשר ללכת לפה. לאן? אבל אנחנו באזון. נכון, אתה יודע. לא כזה בזמן, אבל בסדר. זה גם יותר גבוה שאנחנו נמצאים. אני רואה שאני אוהב עצר אחד. פה אין אף אחד. העץ הזה מציק. ברגע שאתה מוריד את העץ הזה, זה... אין לנו מוריד לך את העץ הזה. אין לנו אחד. איפה אחי? אני רואה, כן. הוא מאחורי... חכה, חכה, חכה. חכה שאני אביא זה. שו! אני לא רק נכנסה. שמה? שהם לא יביאו זה. לא, עשה לי כמה. אחד בוקר, אתה רואה? כן. כולם שם מתים, אחי, עושים להם את העבודה. אכפת לנו. אה, יש שם אחד בלמעלה. קפץ. קפץ, קיפץ לו. הוא בטח לא מצליח. חכה שהוא ישתה שילד, זיפו. אחרי קרב הם בדרך כלל שותים שילד שלו. איפה הם? איפה הם? אני לא רואה אותם גם. חכה, חכה, תן להם, תן להם, אחי, תן להם, תן להם, דקה, תן להם, אחי. מה, מה הוא עושה? זה שלוש קבוצות, אחי, חכה, תן להם לריב אחד עם השני, יכול להיות אנחנו... מה, הוא עושה את השיגור הזה? כן, הוא עושה שיגור. חולה בזון, בוא לשיח הרוב בזמן שהם לא רואים. היי. יאללה, כן, צודק. מה, קורה לשיח? בזמן שהם נלחמים. הם עדיין נלחמים, מה אכפת לנו? או יש להם זה? אין בקוביה, אין בקוביה נותנים. אנחנו בזון, אנחנו בזון, אחי. אנחנו בזון. נשארו שישה, מה זה? אה, אחד מת שם, אתה רואה? אחד מת שם, אחי. הוא רוצה להציל אותו נראה לי. לא, יהיה פה בלגן, יהיה פה בלגן. הנה, זה שניהם עליהם. אוי, מה זה? איפה אתה? תהרוס לו את העץ, אחי, תהרוס לו את העץ, תהרוס לו את העץ שהוא אומר אליו. איזה עץ הוא עומד? לא רואה את העץ שהוא עומד אליו. איזה ריאל. איזה ריאל.